מה המצב, בני אנוש? האם אתם מכירים את המושג אנש, א' נ' ש'? אנש נקרא אנשי שלומנו. א' נ' פסיק מעל הנ' וש'. אנש. אבל אני מתכוון לבני אנוש, זה משהו אחר. מה זה בני אנוש? היה אחד שקראו לו אנוש, וכולנו הבנים שלו, או הבנות שלו, ולכן אני קורא לנו בני אנוש. הולכים על שתיים, בני אדם הולכים על שלוש. והולכים על ארבע, וכולי וכולי וכולי, אבל מה אני רוצה לומר, מה אני רוצה להגיד? אויה, אויה, אויה. מחר אני מופיע, כלומר, לא מופיע, אני מופיע, בטח שאני מופיע. עניין שאני... אני עולה לנגן שני שירים בסט של מלא גיטריסטים מעניינים, בתיאטרון הסמטה, ביפו, יפו עתיקה, אזור מקסים של סמטאות, בתי אבן, באמת מקום של הרבה אומנות בלב זה לא בלב, זה יותר באזור המערבי קרוב לים. אין כמו יפו בלילות, אומר השיר. אין כמו יפו בעולם, כשעוברות החתיכות עם שפתיים צבע דם. אז שם ברחוב שנקרא מזל דגים, מקום מעניין, יש תיאטרון ויש שם מועדון קטן שמנגנים בו בימי רביעי. אז יום רביעי הזה יש סטאפ של כמה גיטריסטים, ואני אעלה לנגן שני קטעים עם הגיטרה, מה שנקרא. דבר נוסף שאני רוצה לעשות זה להחזיר את המילה פזם לאזרחות, כמעט שפתאום הבנתי שכשאני רוצה להגיד פזם אז אני יכול להגיד ניסיון, אני יכול להגיד קילומטראז', אני יכול לנסות להסביר דברים מסוימים, אבל במילה פזם, המילה פזם שכולנו מכירים מהצבא, שהיא בעצם מדברת על פזם, פסק זמן אני חושב, זה כמה זמן אתה משרת, מה הפזם שלך שנה, מה הפזם שלך שנתיים, מה הפזם שלך שנתיים וחצי, מה הפזם שלך שלוש שנים. אז שאני אומר, דוגמה שאני מלמד גיטרה, אני רוצה להסביר לכם. אני מנגן מגיל 13. אני מנגן כמעט 35 שנה. אז יש לי פזם של 35 שנה על הגיטרה. אז ככה זה יותר ברור. מה שאני אגיד, יש לי ניסיון, יש לי קילומטרה, יש לי פזם. יש לי פזם, וכל מי שהיה בצבא, הוא יודע כמה הוא רצה כבר להשתחרר, וכמה ניסיון היה לו, הוא יודע מה זה פזם. אז אני, יש לי פזם על הגיטרה. ולכן, אני רוצה להשתמש במילה הזאת פזם. על שום מה? על שום בני ישראל, שמה? שיצאו מצרים. יצאו מצרים, והבצק עוד לא הספיק לתפוח. יצאו, עשו מצות. איך אני תמיד מגיע לבני ישראל? כי אנחנו בני אנוש. האם אתם איתי? האם אני איתכם? מה נסגר? או מה נפתח? היה לו פעם דיבור כזה על מה נסגר. תשובו שיש איזה אחד שהעבודה שלו היא בסגירה. אתה אומר לו, מה נסגר? הוא אומר לך, מה זה נסגר? אני סגרתי את הצנצנת, אני סגרתי את הקופסה, אני סגרתי את החדר, אני סגרתי את החוב, אני סגרתי את הפרטיטורה, אני סגרתי את ההקלטה, כלומר עשיתי מיקס, אני סגרתי את המאסטר, כלומר עשיתי מאסטר. ואז מה נסגר? מה שנסגר זה שהשלב הבא של השיר זה שהוא יצא. איך הוא יצא? אנחנו נסגור את המיקס, נסגור את המאסטר, נסגור את הקליפ, נחבר את הכל ביחד כמו עם סיכות שאי אפשר כבר יהיה להפריד שום דבר, נעבור עליו עם מחבש, כמו שעובר מחבש כזה שדורס את האדמה שלהדק אותה, להדק אותה בדרכים, ואז אנחנו נוציא את השיר. איזה שיר? הארי מון. הארי מון התפוצץ, מן, בן אדם, הארי מון התפוצץ. מה התפוצץ? הארי מון על הפומגרנטה גאד בומב. הו, פומגרנטה זה לא הרעיון בשיר הרימון התפוצץ, אבל אני לא רוצה להתערב לכם בהבנה של השיר, אני רק כתבתי את המילים שכל אחד יבין מה שהוא רוצה להבין. עכשיו אני שם פה לב מאחוריי, אתם רואים? פה, איפה זה? כאן? אתם רואים את החנוכיה? תראו כמה קנים. חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך. עוד מעט חנוכה. טה-טה-רה-רה, טה-טה. מה אומר ומה אגיד, אתם מוזמנים מחר להופעה, אתם מוזמנים לבוא ללמוד אצלי גיטרה, אני מלמד יסודות, אקורדים, דברים
יעיפו אתכם קדימה, ייתנו לכם בסיס איתן וחזק, ויאפשר לכם כל החיים אחרי זה להמשיך ולהתפתח. אני בעצם מנמד את השיטה שאני למדתי בה. זה לא שיטה, זה ניסיון, זה קילומטראז', זה בדיוק מה שאני מנסה להגיד, זה הפזם. פזם עם פי דגושה, עם פו, פו, כמו פר פר, כמו פוחלץ, כמו פו, הדוב. האם אתם איתי? קיצור, אני הייתי ג'ומביאל, אתמול היה לי שידור רדיו ראשון ברדיו BGU, היה כיף, היה מיוחד, היה תענוג של לאה גולדברג, אתם מוזמנים גם ללכת להקשיב שם, ברדיו BGU. BGU, ראשי תיבות, בן גוריון. למה לא DBGU, דוד בן גוריון? אולי כי זה היה ארוך מדי, והעולם מתחלק לשלשות. מה הכוונה העולם מתחלק לשלשות? העולם פירמידיאלי, האם אתם איתי? האם אני איתכם? מה נסגר? מה נפתח? תחשבו שהיה אחד כזה שפותח, פותח צנצנות, פותח דלתות, פותח חדרים, היית אומר לו, מה נפתח? אומר לך, מה זאת אומרת מה נפתח? נפתח השער. למה? השיר נסגר, שם נפתח השידורים ברדיו. שהשיר הזה יוכל להיפתח לעוד אנשים, בלבבות האנשים יוכלו להיפתח אל השיר הזה. האם אתם איתי? האם אני איתכם? אוהב אתכם. Stay tuned, motherfucker. Oh yeah.